וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת תהיה תורת המסורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן, ויעשה הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן, והנה נרפא נגע הסרת מן הסרוע, וסווה הכהן ולקח למי טהר, שתי ספורים חיות טהרות, ועץ ארז ושני תולעת ואזוב, וסווה הכהן ושחט את הסיפור האחת אל כלי חרס על מים חיים. זב צריך טבילה, נעמן הצטרע, התרפא על ידי טבילה. לא כל הטמאים הם צריכים להתרפות על ידי מים חיים, אבל המצורע צריך להתרפות על ידי מים חיים. אז הפרשה שלנו היא פרשת טהרות, וגם השבת קודש הקרובה שתבוא עלינו טובה ולברכה היא שבת הגדול, וישנם הרבה דברים ששייכים בין הפרשה שלנו לבין שבת הגדול לבין חג הפסח. אז אנחנו נשתדל לראות כמה וכמה דברים נפלאים בסייעת הדשמיא גם על הפרשה, וגם שיהיה לנו הכנה טובה לשבת הגדול. כך, ראשית כל, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו והובא אל הכהן. שימו לב שהפשטות של הפסוק, מה זה והובא אל הכהן? זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, ביום שהוא רוצה לבוא ולהיטהר, מה הוא עושה המצורע? והובא אל הכהן. בא אצלו נגעים. התחלה פה, הפרשה שלנו מדברת בהתחלה על נגעי אדם. אז כשבא עליו צרעת, מה הוא עושה? והובא אל הכהן. מה עושה הכהן? הכהן מתעסק בטהרה של המצורע. אז אם כך, לכאורה, הפסוקים סותרים את עצמם. בהתחלה כתוב לשון של והובא אל הכהן, כלומר, פלוני מצורע בא אל הכהן, והכהן מתעסק בטהרה שלו. ואילו בהמשך כתוב, והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע, וציווה הכהן ולקח למיטהר. למה כתוב למיטהר? למה לא כתוב ולקח לנטהר? משמע ולקח למיטהר, כאילו המצורע עצמו, הוא מתאר את עצמו, אבל ראינו לפני רגע שלא המצורע מתאר את עצמו, אלא הכהן הוא זה שגורם לטהרה של המצורע. כמו שכתוב אמרנו והובא אל הכהן, אז למה אחר כך כתוב ולקח למיטהר ולא כתוב ולקח לנטהר? מה ההבדל בין למיטהר לבין לנטהר? אלא למיטהר זה לשון מתפעל, כלומר האדם עצמו, המצורע עצמו. לנטהר זה לשון נפעל, כלומר הפעולה שנעשית הטהרה למצורע זה על ידי האחר, על ידי הכהן. אז איך באמת עובדת הטהרה? אומר המדרש רבה על הפרשה שלנו, אומר המדרש, אמר רבי אחא, כל החולאים בידי האדם, ביד האדם להתרפות מכל החולאים של עצמו. קדוש ברוך הוא נתן לך חולי, הקדוש ברוך הוא נתן לך גם כוח איך להתרפות אתה בעצמך, בלי ללכת לרופא, בלי ללכת לשום מקום בעולם, בלי אקמול, בלי מוקסיפן, בלי שום דבר, אתה בעצמך יכול להתרפות. איך? אומר המדרש, אמר רבי אחא, כתוב בפסוק, והסיר אדוני ממך כל חולי וכל מדווה. צאי מראי מה שרדת ושמע בך. אומר, מה זה והסיר השם ממך כל חולי? אומר המדרש, ממך בידך. אתה בידיים שלך יכול, יש לך כוח, הקדוש ברוך הוא נתן לך כוח להתרפות. איך? אומר המדרש, על ידי התשובה. הרי כל החולאים שבאים לאדם, אומרת הגמרא במסרת שבת דף נ"ה עמוד א', אין ייסורים בלא עוון. כל החולאים וכל הייסורים שבאים על האדם זה בגלל העוונות שלו. הרי שבידו הוא לבוא ולהתרפות. מפה אני הבאתי אסמכתה לפירוש של המאירי. המאירי כותב, לא שהמאירי צריך אסמכתה, אלא כיהודה ועוד לקרא. המאירי כותב בבבא בתרא בדף קט"ז, הגמרא אומרת שמה, כל מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים.
שנאמר ואיש חכם מחפרנה. אומר המאירי, מה אני הולך לרב שיברך אותי? למה אני הולך לרב? שיתפלל עליי? המאירי מסביר משהו אחר. אומר המאירי, ילך אצל חכם וילמדנו דרכי התפילות. אני הולך לרב לקבל ממנו ברכה כשאני לא מרגיש טוב, אני ממנו כבוד הרב. איזה דבר אני צריך תיקון? מה אני לא בסדר? באיזה צורה אני צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא? אם כואב לי במקום מסוים, תן לי מידה כנגד מידה. מה אני לא הייתי בסדר? שאני אתעורר. אנחנו קטנים, לא תמיד מבינים מה אנחנו חטאנו. אז הולכים לרבנים החכמים הגדולים, שאירו לנו את הדרך, להראות לנו בדיוק איפה אנחנו פגמנו, איפה חטאנו. וככה אנחנו נדע על מה לשוב בתשובה. אומר המדרש, כך מסביר המאירי. אומר המדרש, זה מה שכתוב פה. באמת, והובה אל הכהן, אדם הולך אל הכהן. אבל מה? פעולת הטהרה זה בידיים שלך, אתה המצורע. ולכן לא כתוב ולקח לנטהר, בלשון נפעל, אלא ולקח למטהר, בלשון מתפעל. פירושו של דבר שאני בעצמי, כלומר האדם המצורע שחטא, למה בלא צרעת? בגלל מצורע, שהוא מוציא שם רע. הרבה דברים המדרש כותב, גם בגמרא בערכין דף ט"ז, שהנגעים יכולים לבוא. על עיוות הדין, על נגעים, נגעים באים על כל מיני, על צרות עין, על לשון הרע, על מוציא שם רע. הרבה דברים רבותינו מנו על מה הנגעים באים. אבל כאשר האדם מפשפש בתשובה, מפשפש בינו לבין עצמו, בודק בחורים ובסדקים של עצמו, כמו בערב פסח אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר, שאנחנו בודקים את יראת השם שלנו, ואנחנו לא מכינים רק את ההגעלה של הכלים ואת הליבון ואת התבילה וכל מה שעצב הכלים החדשים וכל הדברים, אלא עיקר העיקרים, כמו שהרב חידה כותב בשמחת הרגל בלימוד א', העיקר העיקרים שאנחנו מכינים את הנשמה שלנו בשביל לקבל את האור הגדול של החג. כי כשאנחנו באים בליל פסח ואנחנו זוכים לשבת מול שולחן ליל הסדר, אנחנו יושבים מול הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. וכך מסביר הגאון הקדוש רב שלום כהכהן מרדומסק. אומר, כתוב, ואמרתם זבח פסח הוא להשם. אומר, מה זה זבח פסח הוא להשם? פסח הוא להשם. חם עובדיה עליו השלום תמיד היה אומר לנו, שהיינו ילדים, שהיינו הולכים לשיעור, היה אומר, פסח הוא להשם. בפסח אל תשאל שאלות. אשתך אומרת לך תקנה, אשתך אומרת לך תביא, אתה מוציא הוצאות, אל תשאל. פסח הוא להשם. כך הוא היה מסביר בדרך צחות. אבל פסח הוא להשם, אמר רב שלום כהכהן מרדומסק, כשאנחנו יושבים מול ליל הסדר, מול השולחן, אנחנו יושבים מול השולחן של השם ברוך הוא. מה הראיה? יש לנו תוספות. כתוב בתוספות, במסכת ברכות, דף מ"ב עמוד א', תוספות אומרים, מה הדין? אדם שכח. קרא את האגדה, אכל מצה כזית ראשונה, אכל מרור, אכל כורך, הגיע לשולחן עורך, בכלל עלה שם לכל העליות הכי גבוהות בעולם. והנה, הוא לא רגיל, אחרי כל פעם, אחרי שהוא גומר את הסעודה, מה הוא עושה? שר שירים, אומר מים אחרונים, ברכת המזון. והנה, שכח, לא יכול להפיק אומן, שכח. הוא לא שם לב, אנשים לא שמו לב. סיימו את הסעודה, סיימו שולחן ערוך, ואמר, מים אחרונים חובה, הבה ונבריך למלכה אילה הקדישה. פתאום אשתו צועקת, אומרת לו, הלו, מים האפיקומן? מים האפיקומן לא אכלנו. לפי ההלכה, אדם שאמר הבלן ונבריך, השיח דעת. אם עכשיו הוא רוצה לבוא לעשות סעודה, צריך איתול ידיים, צריך לברך עוד פעם המוציא, הכל מחדש. אומרים תוספות, בליל פסח, אדם ששכח לאכול אפיקומן, אמר הבלן ונבריך, קודם ברכת המזון, אמר הבלן ונבריך, לא נותן עוד הפעם ידיים. חוזר בחזרה לשולחן, מוריד את הכוס שהוא תפס אותו, את הכוס השלישי, לוקח את הכזית, שתי כזיתות של האפיקומן, ואוכל אותם בהסבה. וואי, איך יכול להיות? אבל הסחת את הדעת. אמרת הבלן ונבריך. אומרים תוספות ברכות מ"ב עמוד א' למטה. בליל פסח, ענן עתקה דרחמנה. אנחנו נמצאים על השולחן של השם קדוש ברוך הוא, בעל הבית, וכיוון שהוא בעל הסעודה, ממילא אנחנו האורחים שלו. ברגע שאתה אורח, אתה על דעת בעל הבית.
הרי שבפסח אתה לפני השם, ולכן כתוב ואמרתם, זבח פסח הוא להשם. בזה דייק רב שלום כי הכהן מרדום, זה דבר נפלא מאוד. מי ששם לב, גם במשניות בפרק י' של מסכת פסחים, וגם בשולחן ערוך, כתוב מוזגין לו, הביאו לו. מה זה מוזגין לו, הביאו לו, עשו לו? מה זה כל הלשונות האלה? אומר רב שלום כהן מרדומסק, מוזגין לו לפני הקדוש ברוך הוא, לפני הבעל הבית. הביאו לפניו, לפני בעל הבית. מי זה בעל הבית של הסעודה בליל פסח? וידבר אליי זה השולחן, אשר לפני השם. כי הזוהר כותב בפרשת בו בדף מם עמוד ב', שכשאנחנו יושבים בליל הסדר, השתבח שמו, קודשא בריך הוא, שכינתא דילי, פמליה דילי, יורדים אלינו לבתים לשמוע אותנו מספרים ומהללים אותו יתברך. ולכן זה נפלא מאוד מה שהוא כותב. וככה ראיתי, כותב גאון הקבלה רבנו דוד סונינו, היה מגדולי המקובלים, תלמידו של הרנש רבנו נתן שפירא. אז הוא כותב בהגהות שלו על ההגדה של המצת שימורים של הרבי נתן שפירא, הוא אומר דבר נפלא מאוד בעמוד שין כפתה, דפוס אהבת שלום. הוא אומר כך, כתוב, בזה הוא מסביר את ההגדה. אנחנו אומרים בהגדה, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. אומר הרב, כוונת המגיד הרי זה משובח, שבח זה אינו בא מבן אדם. זה לא שעכשיו אנחנו באים אחד לשני בסוף הסדר ואומרים כל הכבוד לך, איך סיפרת סיפור יציאת מצרים כל הלילה? לא ראינו שהתלמידים שלהם אמרו להם בבוקר, רבותינו אשריכם כל הלילה סיפרתם. מה אמרו להם? הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. הם לא אמרו להם כל הכבוד הרבנים, סיפרתם לנו סיפור יציאת מצרים כל הלילה. שבח זה שכתוב וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח, אינו בא מבן אדם אלא מהקדוש ברוך הוא. ובמה שהוא מספר ביציאת מצרים בעולם הזה בשמחה רבה שבליבו, לא לכבודו, אלא בעד שכינת עוזו יתברך שיצאה מן הגלות, יהיה משובח גם הוא מפום ממלל רב רבן. כלומר, הרי זה משובח על ידי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא משבח אותך. ובזה הסיפור מעורר הרחמים הגדולים לקבץ נדחי עמו ישראל. לפי זה מוסבר המשנה. במשנה כתוב בפסחים, בדף קוף י' עמוד א' למטה, כתוב שמה, הביאו לפניו גופו של פסח. לכאורה, הביאו לפניו קורבן הפסח, הביאו לפניו את הפסח. בזמן שבית מקדש היה קיים, היינו אוכלים קורבן פסח בירושלים. אז למה המשנה אומרת, הביאו לפניו גופו של פסח? מה העניין של הגוף? הגוף של פסח, מה העניין בזה? אלא אומר הרבי שלום כי הכהן מרדומס, גם זה הוא אומר, אומר דבר נפלא מאוד. אומר, בשאר המצוות הרוחניות, כל מצווה שאנחנו עושים, הרוחניות עולה למעלה, והגשמיות נמצאת אצלנו. אומר, ככה זה במצוות של אכילה, במצוות של שתייה, בכל מיני, בברכות שאדם מברך באכילה, ברכות הנהנים. סוף סוף אני בירכתי על הריח נהניתי, אני נהניתי בגשמיות, וגם ברוחניות זה עלה למעלה הברכה. אומר הרב, כאשר אתה אוכל מצה בליל פסח, כשאתה שותה 4 כוסות של יין, כשאתה אוכל את המרור, ובזמן בית המקדש היו אוכלים את הקורבן פסח, לא רק הנשמה הייתה נהנית, אלא גם הגוף של פסח. לכן כתוב גופו של פסח, פירושו של דבר. בקורבן פסח, גופו של פסח, גם הגופניות, כלומר גופו, הגשמיות, המאכל, זה לא מזון לגוף שלי, אלא גם פה המזון הוא לנשמה. בשאר המצוות יש את החלק שהולך לרוחניות, חלק שהולך לגשמיות. הוא אומר, בקורבן פסח, באכילת המצוות של ליל הסדר, כל המצוות שאנחנו עושים, כל האכילות שאנחנו אוכלים, זה לא מזון לגוף שלנו, אלא זה מזון לנשמה. ולכן כתוב, הביאו לפניו גופו של פסח, שגם הגופניות, גם הגשמיות, גם זה עולה למעלה. כי פסח, כמו שאמרנו, כי פסח הוא להשם. לפי דבריו הקדושים, הסברנו בסייעתא דשמיא כמה דברים נפלאים. אחד, הסברנו קודם כל, למה כתוב, במצוות קורבן פסח היה לנו מצווה, נכון, לצלות את הבשר על קרבו ועל קרעיו. למה היו צריכים לצלות אותו שלם? מחלוקת בדיוק איך היה
משתמשים, האם מוציאים את ה... את הקרביים, הבני מעיים, שמים אותו על ידו, או בדיוק או לא ככה, מחלוקת הנעים במשנה. על כל פנים, בפרק עץ הצולים. אבל ככה היו עושים, היו עושים אותו על קרבו ועל קרעיו. ירחץ בם, כך לשון הפסוק. למה עשו את זה ככה בצורה הזו? אלא זה בא ללמד אותנו, שכל הפסח, גופו של פסח, כולו להשם. אז אין, יש חלק כזה וחלק כזה וחלק כזה. הלא חתם סופר מסביר בתשובותיו בחלק האור החיים בסימן קופמם. דומה לזה מסביר הגאון האור שמח וגם הבית הלוי וכמה חכמים הלכו באותו שיטה. אבל ראשון בקודש החתם סופר. הרי מה ההבדל בין קורבן פסח לבין שאר כל הקורבנות? כל הקורבנות כולם, יש לי מצווה לבוא ולא להשאיר נותר. יש לי מצווה, תיזהר, לא תעשה, אל תשאיר נותר. והנותר ממנו בבוקר, תשרוף אותו בסוף, אל תשאיר ממנו. זאת אומרת, אין לי הטעם שאנחנו אוכלים את הקורבנות, הכהנים וכל מי שראוי במניין של אכילת הקורבן, כל מי שאוכל מהקורבן, אין לו מצווה בעצם האכילה, אלא הוא בעצם גורם רק שלא יישאר נותר. מהי נפקמינה? נפקמינה שהגמרא אומרת בפסחים בדף ג' עמוד ב' שהיו שלושה כהנים שנתנו להם לחם הפנים, נתנו... אז אחד אמר, הגיעני כפול. פול זה פחות מכזית, ככה מפורש ביום הדף למתת. השני אמר, הגיעני כזית. והשלישי אמר, הגיעני כזנב על טעה. כל אחד לפי השיעור שהיה לו. אז הגמרא אומר החתם סופר, איך יכול להיות? הגיעני כפול? הרי כל שיעורי תורה... כל שיעורי אכילה של תורה זה שיעור כזית. אז למה פתאום בקורבנות שאדם אוכל או לחם הפנים באכילת קדשים אין דין של אכילה בכזית? אומר החתם סופר, כי אין דין של אכילה, יש דין אחר, לא להשאיר נותר. ממילא אני יכול גם לקחת קורבן אחד ולתת אותו למאה כהנים וכל אחד אוכל חתיכה, אפילו פחות מכזית, הגיע אני כפול. אומר, אבל בפסח המצווה היא לאכול כזית. למה? כי בפסח המצווה זה לא רק לא להשאיר נותר, אלא המצווה היא זה עצם האכילה. וכיוון שיש מצווה בעצם האכילה, ממילא שיעור של שם אכילה, אתה צריך לאכול בכזית. למה באמת בפסח יש שיעור של כזית? מה ההבדל בין כזית לבין שאר הדברים? מה ההבדל ביניהם? ההבדל בין פסח לבין שאר הקורבנות זה הבדל עצום. לפי מה שאמרנו זה נפלא מאוד, כי בפסח גופו לפני השם, גם הגוף, גם הוא לפני השם. ממילא, אם הכל הולך לגבוה, אז אתה צריך שיהיה לך שיעור של אכילה. שיעור אכילה זה דווקא בכזית, ולכן כל אחד ואחד שמנוי מבשר הפסח היה צריך לאכול כזית שלם. לפי זה, זה נפלא מאוד. לפי זה, הסברנו בסייעת הדשמה דבר נפלא. הגמרא אומרת במסכת פסחים, בדף פה עמוד ב' למטה, ממשיך לפיווה ועמוד א'. הגמרא אומרת, כזתה דפיסחה, כזית של חג פסח, והללה פקע עגרה. מה הכוונה? כשהיו אוכלים, אחרי שהיו גומרים את כזית של הפסח, נכון? מברכים ברכת המזון. מה היו עושים? יוצאים מהבתים. למה? כי כשאתה אוכל את הכזית של הפסח, אתה צריך להיות בתוך הבית. לא יצא מפתח ביתו. אז אתה צריך לאכול את הפסח בתוך הבית. סיימת את הסעודה, בירכת ברכת המזון, נשאר לך סך הכל כוס רביעי. והלל, הלל נרצה. את ההלל הזה, אומרת הגמרא, היו יוצאים מהבתים, עולים לגגות, ושם היו משוררים כולם במקהלות. משפחות, משפחות, כל עם ישראל כך היו עושים. את ההלל משוררים אותו. אז מה זה, כזה את הדפיסט, אני מבין. מה זה הלל הפקע איגרה? איגרה זה גגות. אומר רשי, לכל ההמון, לכל האנשים שהיו כל כך שואגים את אמירת ההלל כל כך חזק, אז היה נדמה כאילו הגגות מתבקעים. אז המפרשים מסבירים שהכוונה, הגגות היו מתבקעים, הכוונה מרוב שהיו מתפללים כל כך חזק, זה הרבה לרמוז שהתפילה שלהם, ההלל שלהם עולה לשמיים. טוב, נפלא מאוד. אבל הסברנו בסייעת הדשמע דבר נפלא. למה באמת היו משנים את אמירת הלל על כוס הרביעי דווקא על הגגות? למה לא נשארו בבתים?
מה יש? כמו שאכלת ואמרת את כל האגדה על השולחן ליל הסדר, גם את ההלל, גם תגיד על השולחן ליל הסדר, למה אתה יוצא מבחוץ? קודם כל זה ברור שלא עלו הולכים לישון, הנה זה ראיה, עד שתחטפנו שינה. כי אם היה חשש לבוא ולהפריע לאנשים לישון, לא היו מתירים לקרוא את ההלל בחוץ. על כוחך שהיה שמחה והיו מספרים ביציאת מצרים שעות על גבי שעות. טוב, זה נפלא מאוד. אבל יש פה דבר, עוד דבר נדבך. כיוון שפסח הוא להשם, והקורבן פסח כולו להשם, וענן התקד רחמנה, כמו שהתוספות כותבים בברכות מבית, וכל העניין של העבודה של פסח וליל הסדר, זה לא דבר ששייך אלינו, אלא כל כולו זה התערות הדלעילה, כמו שהמהר"ל כותב, למה לובשים בגדי לבן בליל הסדר? על השולחן כדאי שמי שיש לו, כמו בכיפור, אז ישים חלוק מיוחד. ככה שמענו על הגאון החסיד החמצת כחוצן, והגאון רבנו יוסף חיים, וכמה חכמים מהדורות הקודמים שהיה להם חלוק מיוחד לבן כולו לליל הסדר מיוחד. אז זה, למה זה ככה? אלא זה בא להראות לנו שכל הלילה הוא להשם. אז עד כמה שהיינו צריכים לאכול בתוך הבית בחבורה אחת, לא היה לנו ברירה, אז אכלנו בתוך הבית. ברגע שסיימנו את האכילה, אנחנו יוצאים כלפי החוצה ועולים אל הגגות להראות, כמו להראות לשמיים, שהכל, כל מה שעשינו, כל העבודה של הלילה, הכל בעצם זה שייך אליו יתברך. זאת אומרת, אכילת הפסח ועבודת הלילה, אכילת המצה והמרור, זה לא דבר שהוא שייך אלינו, אלא כל כולו זה להשם יתברך. על פי זה הסברנו בסייעתא דשמיא את מה שאנחנו אומרים בהגדה. שימו לב, בברכת אשר הגיעה לנו, נכון, תופסים את הכוס השני, יש נוהגים לתפוס כל הסדר את הכוס, אבל רוב עם ישראל כשמגיעים לפיכך אנחנו חייבים להודות לליל. מה אומרים שם בסוף? ונאמר לפניו הללויה. נכון, אבל תראו, יש אגדות של בני אשכנז, יש שגורסים ונאמר לפניו שירה חדשה. באמת ככה גרסת בעלי התוספות במסכת פסחים בדף קט"ז, שככה גורסים ונאמר לפניו שירה חדשה. תוספות מסבירים למה הם דעתם לגרוס שירה חדשה. במשנה כתוב ונאמר לפניו הללויה, אז למה אתה אומר שירה חדשה? אומרים תוספות, כי כתוב במחילתא שכל השירות הם בעצם היו בלשון נקבה, ורק השירה העשירית היא תהיה בלשון זכר, שירו לכם שיר חדש. למה? כי הנקבה היא מתעברת והיא מולידה שוב. אז נכון, הייתה גאולת מצרים, אבל אחריה היה עוד הפעם גלות. היה עוד גלות, איך אומר הרב הקדוש, אומר שם על המשנה, ואלו עוברים בפסח. אז מה הוא אומר שם כתוב? כותח הבבלי ושחר המדי, נכון? אז הוא אומר, וזה תום המצרי. ואחר כך מה כתוב? וחומץ האדומי. אז הוא אומר, כל הארבע האלה בעצם רומזים לארבע הגלויות. זאת אומרת, כל הגלויות ואלו עוברים. בפסח, שאתה יוצא ממצרים, זה תיקון בעצם, זה שורש הרי לכל הגאולות. ממילא אם זה שורש לכל הגאולות, ואלו עוברים בפסח. אם יש לך נקודה מהגלות של הטילים הבליסטיים שבאו מאיראן, המדיים האלה, אם אתה יש לך בעיות מאיראן, יש לך בעיות מבבל, אם יש לך בעיות מלבנון, מאיפה שאתה לא תרצה, שתבח שמו. אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, הרי זה ניסים גלויים, אי אפשר להבין, זה כותר, הכותר של זה כמה גודל, וכמה טון, כמה טונות, 60 טון של פצצות, אתה יודע מה יכול? זה בר מינה, נשתבח שמו. לא נתלה את זה בגלל שהידידה מארצות הברית במרכאות באה ונתנה יד בבריטניה וצרפת. לא, אלא אנחנו יודעים שהכל זה ידו יתברך עלינו. ידו יתברך עלינו, נשתבח שמו. זה חודש הניסים. הלא רשי כותב בתענית חפתת עמוד א' למטה. ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. וטרש, גמרא אומרת במגילה דף עמוד בית, מסמך גאולה לגאולה. לכן אנחנו בזמן של ניסים, איך אומר הפיית כותב בשבת החודש, החודש אשר בו הישועות מקיפות. אז זה חודש שכל הישועות נמצאות בו. לא סתם אמרו רבותינו בגמרא בראש שנה י"א בניסן יגאלו בניסן עתידין להיגאל. זה זמן של גאולה, יש התנוצצות עצומה, מרגישים, מריחים את זה. אגיד לכם רק דבר קצר, מה שסיפר לי אחי, שהוא גר בטבריה,
הוא אמר לי שמורנו ורבנו הגאון הקדוש הרב דוב קוק, שמתן לו רפואה שלמה, הרב דוב הכהן, הוא כבר מאחרי פורים אומר לילה לילה יום יום משהו במשהו לא שגרתי, הרי אני גרתי שם 9 שנים ואני יודע זה לא שגרתי, יום יום קריאות והשתחוויות ובכיות עצומות לילה לילה ברבי מאיר בעל הנס וברבי עקיבא, כל לילה. עכשיו הוא כהן אז הוא בצד, אבל כל יום הולך לעורר ישני חברון, לעורר את הישנים, לבקש מהצדיקים האלה שיעמדו עלינו בתפילה, מתנאים. לא ככה היה פה הרי בזמן שהיה עם שמו הימלר, שהיה השליח של היטלר שם רשעי מרכב, כשהוא הגיע למצרים, הרי כל הארץ פה, כל הארץ פחדו פחד מוות, המופתי בירושלים כבר שלח כתבות לכל אחד איפה יהיה. אז יש הרבה סיפורים איך גדולי ישראל השתדלו למנוע. יש את הסיפור עם הרב יצחק אלפיה, יש הרבה. יש את הרב הקדוש הרב ישראל מאוס יתין, הנכד של הריג'ין הרוב, הרבה צדיקים. הרב שלום כמזבילר שהלך כל יום לכותל. הרבה צדיקים פעלו. אחד הסיפורים זה היה עם הרב הקדוש רב משה מורדכי מיללוב. הרב הקדוש מיללוב, באותם זמנים שהגיע אימלר למצרים, 40 יום יצא מירושלים, היה לו פה בית מדרש, הוא נסע יחד עם הגבאי שלו לבד 40 יום בימים של אז, על עגלון, על עגלה, נסע לטבריה, ובמשך 40 יום, יום יום, לילה לילה, כמעט לא אכל ולא שתה, והיה הולך שיירות מצויות מטבריה לרשבי, ממירון לרב מאיר בעל הנס, היה עושה מירון רב מאיר בעל הנס, רב מאיר בעל הנס מירון, ככה כל יום. והנה בימים של אז, מי היה נכנס שם? יחידים, וגם היה פחד נורא מהערבים, אנשים מאוד פחדו להסתובב שם, אז לא היו הולכים. והיה שם בשעת לילה, אף אחד לא היה שם בתוך הקבר, בתוך הציון של רשבי ורבי אלעזר. ומספר הגבאי שלו, הוא אומר, פתאום אני שומע את הרבי הקדוש רב משה מודכי מיללוב, הוא אומר כבר, איך הוא אומר, כבר לקראת סוף יום 40, הוא אומר, היה לבד, ראה שאין אנשים, הוא אומר, והיה בוכה בדמעות שליש, והוא מדבר עם רבי שמעון בר יוחאי כדבר של רעהו. אומר לו, רבי שמעון, רבי שמעון, רבי שמעון, תעשה טובה, אתה יודע כמה מסירות נפש אנחנו מוסרים עליך, מוסרים נפש על התפילה, תראה את המצב של עם ישראל, תראה, תעמוד בתפילה עלינו. הוא אומר, ובכוח מה אני בא אליך? אומר לו רב משה מיללוב, רבי שמעון, אתה וריבונו של עולם, אתם יודעים כמה מסרתי נפש על שמירת הברית. הוא אומר, בשכר שזכיתי לשמירת הברית חזקה מאוד מסרתי נפש עליה, אני מבקש ממכם שהיום הימלר הזה יחזור על עקביו. באמת, באותו יום, באותו יום, התברר למפרע אחר כך, שבאותו יום היה בלגן שם עם הרוסים, והם ביניהם, שטן ביניהם, והשתבח שמו, ככה הקדוש ברוך הוא איבד. גם עכשיו אתה רואה צדיקים, זה מה שאני יודע, מאמין שיש עוד צדיקים, שכול עם ישראל מתפללים, אבל זה תראה כמה הרב קוק עכשיו, תראה כמה שבועות כבר שהוא מפורים, כל יום, כל לילה, תראה אותו הולך לקברות צדיקים, הוא מתמיד עצום, מה איך יש לו זמן ללכת לקברות צדיקים? הוא מבין, עת שרה אל יעקב, בכלל אתמול בישיבה שלו, כולם היו בצום, עשה צום, אמר, אתה יודע מה זה? טיל אחד בליסטי, אתה יודע מה יכול לגרום מרמינן? אתה יודע איזה הרס, איזה חורבן? והנה, השתבח שמו, זה הכל חסדים של השם. הכל חסדים אינסופיים. אז זה אומר, לכן מה אנחנו אומרים, נאמר לפניו? אמת. אמת. ונאמר לפניו הללויה. אז אומרים תוספות, למה אמר שירה חדשה? אלא הנקבה יולדת אחר כך. אבל פה, אחרי גאולת מצרים, היה עוד גאולות. אומר, לכן כתוב, ונאמר לפניו, מי זה לפניו? לפני הקדוש ברוך הוא. כי כל השולחן של ליל הסדר, מה אמרנו? של מי זה? של בורא עולם. לכן הכל בעצם חוזר לאותו מקום. הכל חוזר לאותו מקום. וזה הטעם. למה שבת קודש הזאת נקראת שבת הגדול? למה שבת הגדול? למה תלוי את זה בשבת? כי השבת היא הכלי לקבל את השפע של הברכה לכל השבוע. הרי ששבת הזו, שבת הגדול, הגדולה זה חסד, זה חג פסח. שבת הגדול בה תלוי ההארה שיהיה לנו בכל ליל הסדר. ולכן,
זה מה שאמרנו. בתנא כתוב והובא אל הכהן, ואחר כך כתוב וציווה הכהן ולקח למיטהר. שאלנו למה אמר למיטהר, למה לא כתוב ולקח לניטהר, אלא ולקח למיטהר. האדם בעצמו הוא ניטהר על ידי התשובה. וכאשר האדם, כולנו יחד מתעוררים בשבת קודש הקרובה בעזרת השם, שאנחנו מכינים עכשיו את עצמנו כל השלושים יום האלה, שכל יום אומר החסד לאברהם, יוצא מהאדם עוד קליפה, עוד איזה אכל של טומאה יוצא מאיתנו, מנשמתנו, על ידי זה ולקח למיטהר. מה זוכרים? שתי ציפורים. מי זה שתי ציפורים? זה שתי משיחים. כי משיח צדקנו נמצא בהיכל כאן ציפור, כך אומר הזוהר בפרשת שמות דף זין והלאה, והם חיות טהורות. וככה הקדוש ברוך הוא מביא לנו את הגאולה ברחמים. השם מזכה אותנו שנזכה בעזרת השם שהקדושה של השבת קודש הזאת, שהיא תימשך עלינו, ניקח ממנה כוח חזק חזק בעזרת השם לכל השנה, ונשאוב מלוא חופניים. השבת הזאת לא הולכים לישון, שבת הזו לומדים, הולכים לדרשות, כל עיר ועיר, כל בית מדרש ובית מדרש, יושב הרב ודורש, עומד שעות על גבי שעות, דרשות על גבי דרשות, ומלמדים את העם הלכות ליל הסדר, הלכות שצריכים להיזהר בהם, ויראת השם, וכותב הרב חידה, ויעורר החכם על ניצוצי הגאולה, ויאמר החכם בניסן יגלו ובניסן יגאל. כמה הוא ממליץ על זה את הפסוק, הניצנים נראו בארץ, אומר הרב חידה, הניסנים נראו בארץ. כמה חודשי ניסן עברו עלינו, וכבר אנחנו מחכים בעזרת השם בקרוב לאכול מן הפסחים והזבחים בירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, אמן ואמן.